ושם היה דבר מעניין, שאמרו לנו שיש יהודים במדבר, שיושבים בתוך המדבר סהרה, אלפיים שנה, מיום הגירוש של אלפיים שנה. ווידאנו שהם מדברים עם אמת, שזה לא סתם בובה מיינסס. ושבת אחת לקחנו מכונית, הכנסתי ארבעה קצינים ונסענו לפי הכיוון שהם נתנו לנו, ובדרך תפסנו ערבים ושאלנו איפה היהוד, אז אמרו לנו תמשיכו בכיוון הנכון, וככה אחרי כמה שעות נסיעה הגענו בהתחלה של סהרה למקום כמו שתיארו, כאילו שהאדמה נפלה מרובה של שמונה קומות, הפוך, לא למעלה, בגדול, 800 מטר על 500 מטר, מרובע כזה, קירות ישרים, ובתוך הקירות חורים של כמו יונים, רק הכל הפוך, ראינו חיים, אבל אתה לא יכול לרדת, ואנחנו ככה מסתובבים מסביב, איך יורדים לדבר הזה, מכיוון שאנחנו רואים עיזים, רואים אנשים בתוך המערות, כולם גרו במערות. ואיך שאנחנו מחפשים ככה את הדרך, מופיע בחור, לבוש כמו ערבי, ושואל אותי, אדוני הקצין, מה אתה מחפש? אז אני אומר, אני מחפש יהודים. אבל הם לא עשו שום דבר, הוא אומר. אני אומר, כן, אני יודע שהם לא עשו, אבל גם אני יהודי. אני רוצה לראות את זה. אתה יהודי? לא. לא, אתה לא יהודי. למה אני לא יהודי? אם תירקת בשבת, אתה נסעת בשבת, הוא אומר. אז אני מסביר לו שאתה בצבא, אז שם מוכרח, יש חוקים. שמשחררים אותך מכל פעולה אחרת, אני יהודי. אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, תגיד ברכה. אז אני אומר ברכה, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשני אישה. הוא אומר, וואלה, אתה יהודי. אתה יהודי. עכשיו, הוא לקח אותנו בדרך צדדית, יש שם אבן גדולה, צריך היה קצת לתת לה דחיפה. עם טונל, ירדנו את השמונה קומות, בלי מדרגות, באדמה חלקה, שופכים מים שלא יהיה בוט, שלא יהיה אבק. חיים אחרים, אלפיים שנה, גרו שם יהודים, נקי מאוד, אין רצפה, רק קורקר. ומה הם עושים? עושים דברי כסף וחייתות. ועם זה הם הולכים לקברים הערבים ומוכרים את זה, מזה הם חיים. והיה שם רב, הופעתי לפני רב, בית כנסת קטן, מילינו כל היום. אחרי כן, יותר מאוחר, נודע לי שהעבירו את כל ה... התושבים האלה העבירו לקרי דשא על יד כנרת. על יד טבריה, לא? על יד כנרת. הסוכנות, אבל. אחרי שכבשנו את זה. כולם עברו ארצה. קרי דשא. היה בדיוק פסח, וקראו אותנו לחתיכות שנבוא לסדר. אז הלכתי לסדר. היה נעים מאוד, כל חמש דקות בעלת הבית באה ומוסיפה פפר ומלח, חשבה שלא מספיק, היה מאוד מעניין, מאוד מעניין. נכנסתי לעולם אחר, זה הכל שפה ערבית רק. מעניין מאוד.